ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי שאלה, ואני חושב שאני שואל את זה ב... לא עוד כמה אנשים מתחזקים, שאנשים שנופלים הרבה, אבל גם הברית, רציתי לדעת איך אני מרים אנשים כאלה, כי זה מאוד קשה להרים אותם, והם חושבים ש... אני מדבר גם בשם עצמי. איך אני מרים אנשים כאלה? כי... אני אגיד לך, הנושא הזה הוא תלוי באם אדם מחובר לתורה או לא מחובר. אם אדם פנוי, אז כתוב כשהראש פנוי מהחוכמה, אז שורה עליו רוח שטות. וממילא הוא מחפש לו כל מיני דברים לא טובים. לכן כמה שאדם עסוק בתורה ונמצא בחברה טובה, אז הוא לא ייקשל. דבר נוסף, יש ספר קיצור שולחן ערוך של הרב גנצפריד, שיש שם פרק שלם רק בנושא זה, שבו הוא נותן עצות מעשיות ותיקונים למי שנכשלו בעוון חמור זה. ולכן צריך להיזהר מאוד מאוד, מי שרוצה לנצל ניצל, מי שמפקיר את עצמו לא ניצל. הוא פשוט אומר קשה לי ומרחם על עצמו וכו' וכו' וזהו. אבל אם אדם רציני ומבין שהעוון הזה הוא פליני מאוד והוא מוליד שדים, שאחר כך הוא יצטרך להסתדר איתם, יותר נכון הם יסתדרו איתו, אז כדאי, אתה מבין, לא לאמץ כאלה. עוד שאלה קטנה. כן. רבי שמעון בר יוחאי אומר שהפוגם בברית אין לו חלק באלוקי ישראל אלא אם כן עשה תשובה. עכשיו השאלה שלי, הרבה שואלים את זה, מה זה בעצם תשובה? איך עושים את זה? תשובה שלמה זה שאדם מתחרט על כל מה שעשה בימי חייו, מקבל לעתיד לא לעבור עבירות שאסורות ולקיים מצוות, ולהתוודות ולומר אנא השם חטאתי עוויתי, ולפרוט את החטא מה שעשה. אם הוא לא זוכר את כל העוונות, הוא אומר לפי סדר א' ב' כמו שכתוב לנו. אבל בעוון פגם הברית, תשובה רגילה לא מספקת, אלא הוא צריך ככה, או ללמוד תורה בעמל וביגיעה מאוד מאוד, כמו שאומר החזון איש, או שהוא צריך לשמור שבת במיוחד כלקטה, משהו מיוחד ביותר, כי לצאת מהעוון הזה לא כל כך פשוט. אז תשובה והידור במצוות מסוימות, כדי שיוכל לצאת מהפגם. וזה כתוב שם בקיצור שולחן ערוך. אז לא להיות פזיז ומהיר, תמיד להתפתות לשטויות, אדם ישמור על עצמו ויתחבר לחברה טובה וילמד תורה. כמה שילמד יותר תורה, יטהר את עצמו. תודה רבה. תהיה בריא.